איך אני לא יכולה. אמור לך שזה יעבור. לא יודע. כמה חדשים אולי? שזה מישהו מהחברה של בולדוג. נראה לי מה זה מתחיל אותי. תראה. יש לו קעקוע של כנפיים על הגב. זה הכי נראה כאילו מלאך. אתם לא כזה מתאימים. חבל שאת לא באה יותר להסקייט. יש שם כמה חבר'ה חדשים, ממש טובים. לא שווה את זה. סתם בן זונה.